בשבועיים האחרונים אני מסתובב כמעט בכל הארץ, בדרום, בצפון, במרכז, ואני רואה איך העוצמה האזרחית נרתמת למאמץ המלחמתי הזה. היו גילויי גבורה מדהימים של שוטרים, של חיילים ושל אזרחים, שזה החוסן האמיתי של מדינת ישראל. העובדה שכל משרד ממשלתי וכל ארגון חברתי מנהל את המשבר הזה כפי שהוא מוצא לנכון, בעיניי היא טעות. חשוב שתיבנה פה רשות לבניית חוסן, שבחיי היום יום תתרגל איך מנהלים משברים, תסנחרן את כל המערכות, תדע בסופו של דבר מי עושה מה, שזאת אחת השאלות האקוטיות, תנהל את התקציבים נכון, תדע לנהל דיאלוג בין העורף לבין מערכות הביטחון, וברגע שתוקם רשות סטטוטורית כזאת, אנחנו נראה שניהול המשבר ייצר מצב שבו החוסן האישי והחוסן הקהילתי יישמר, ונוכל לבנות פה איזושהי מציאות נורמלית, תחת המשבר הגדול הזה. חוסן זה דבר שצריך לעסוק בו, לבנות אותו לעתיד קדימה. יש לנו הרבה מה ללמוד מהמערכה הזאת על ההמשך, ורק בזכות החוסן הלאומי הזה אנחנו ננצח.